לפחות שהיו יוצרות באיזה תחנת דלק או משהו, נו. אחרי שנה, ברי, חברה שלנו, התאבדה. היא ורוזי פרחו מירושלים כי רצו לסדר לה איזה שידוך. היה שם איזה בלגן, לא חשוב. היא וברי, כאילו... ברי הייתה סופר מוכשרת. ולה ולאל היה חיבור יצירתי מטורף. הם כל הזמן בילו ביחד עם כאילו הופעות, חזרות, רוק אנד רול. הדבר היחידי שאתה רוצה בהזכרה שלה זה הופעה. וכל מי שמכיר אותה יודע את זה. אני זוכרת שברי הייתה כותבת על המוות שלה, כאילו זה משהו שהמשכה אליו. קטע טוב. בנות! אתן לא חוזרות עכשיו לאוטו, אני נשבעת לכם שאני גם מתאבדת! אני רצינית!